אוקיי חברים, יש לי 2 מטעני כוס עכשיו לשורט הזה, ואם יוצא לי באחד מהם מעל מדים, מילה שלי מחלק 150 ג'מס בערוץ וואטסאפ, מי שנכנס שייכנס כי שם כל הגרלות, וכולכם נרשמים לערוץ. בואו נתחיל בראשון, אחד למטה, ואז אחד למטה, נדבר במיוחד, אדיר. מדהים, אתם עכשיו נרשמים לערוץ. אגדי, באמא שלי אגדי, תירשמו לערוץ. אולטרה, בספר תורה אולטרה. חבר'ה, אתם עכשיו נרשמים לערוץ. אוקיי, אחד אחרון. תירשמו לערוץ. אולטרה, באמא שלי אולטרה. 4 אולטרה, תירשמו לערוץ ותנו לייק לשורט הזה כי אני מזליסט.